אני רוצה לעוף. אתה צריך לקנות כנף קסומה. אני רוצה לנסוע לברסלונה. אני אוהב כנף קסומה. אני רוצה את זה. אני קניתי כנף קסומה ואני הבאתי לישראל. אתה יכול לקנות כנף קסומה בכנפים של ישראל. זה עולה רק 100 שקלים. לאיפה אתה רוצה לנסוע? אני רוצה לנסוע לדובאי. יאללה. כנף קסומה טובה מאוד. נסע את הכנף קסומה. אתה יכול לעוף. להתראות.